ת'ו דף מ' אנחנו מתחילים במשנה במשנה הקודמת למדנו שהבעל צריך לזון את אשתו כאן המשנה אומרת האב אינו חייב עם זונות ביתו כל עוד שהוא חי הוא לא חייב לתת לה מזונות זה מדרש דרש רב לוזור לא בן עזריה לפני חכמים בקרב יבנה שכשיש ירושה הבנים ירשו והבנות יזונו. למה? כי זה תנאי בכתובה שאדם מתחייב לאשתו שאחר מותו הבנות שישארו בבית יזונו עד שיתבגרו או עד שהיא תלקחן לגוברין, עד שינשאו. אז בא הרב לאוזר בן עזריו ודורש את הכתובה ככה. הוא אומר, מה הבנים אינם יורשים אלא לאחר מיתת אב? אף הבנות אין ניזונות אלא לאחר מיתת אביהן. את הדרשה הזאת אומר אשי רב לזור בן עזריה דרש מכרם ביבנה הכוונה ביום שמינו אותו לנשיא. טוב, עכשיו הגמרא דנה, למה המשנה דיברה על ביתו ומה עם בלו? מה אמרת? האב אינו חייב עם זונות ביתו. במזונות ביתו הוא דה אינו חייב, מה אב עם זונות בנו חייב? ועוד לא דיוק. ביתו נא חובה הוא דא להיכר. המצווה לזון אותה כן היא מה אני ניתין? לא רב מאיר ולא רב יהודה לא, ולא רב יוחנן בן ברורקה לתניא. יש לנו שלוש דעות. מצווה לזון את הבנות, קל וחומר לבנים, דאז בתורה, דברי רב מאיר. אז רב מאיר אומר, בשניהם, זה לא חובה, זה רק מצווה. רב יהודה לא אומר, מצווה לזון את הבנים, קל וחומר לבנות, משום זילותא. אז גם רבי יהודה מסכים, שיש מצווה ואין חובה. רק הוא אומר, שבנות יותר פשוט שיש מצווה. רבי יוחנן בן ברוקה אומר, חובה לזון את הבנות לאחר מיתת אביהן. אבל בחיי אבין, אלו ואלו אינן ניזונים, כאילו משמע שהוא בא להגיד, לא חובה ולא מצווה. מה נמתניתי? היא רב מאיר, הוא אמר בנים מצווה? המשנה שלנו משמע שבנים זה חובה. היא רבי הוא אמר בנים? נע ממצווה. אז גם כן, המשנה שלנו משמע שזה חובה? עיר רבי יוחנן בן ברוקה, אפילו מצווה נמלקה. אומרת המראה שלוש אופציות, היא באה איתה מרב מר מאיר, היא באה איתה מרב יהודה, היבא איתם מרבי יוחנן בן ברוקה. היבא איתם מרב מר מאיר, ואחי כמה, האב אינו חיה במזונות ביתו. והוא הדין לבנו. אין שום חובה, אז למה כתוב ביתו? רוצים להגיד שבבנו, סליחה, רוצים להגיד שבביתו, אין חובה אבל יש מצווה המצווה בביתו ואתה כבר תבין לבד קל וחומר לבני שהם עוסקים בתורה ואי דקטני דווקא ביתו למה כתוב ביתו או קומה משמאלן דאפילו ביתו רק חובה הוא דלייקה המצווה היא כלמרות שהיא לא עוסקת בתורה יש מצווה לזון אותה היא באה איתה מרב יהודה ואחי קמה האב <אח> אינו <אח> חייב עם זונות ביתו וקושקין שהוא לא חייב לבנו כי לביתו יש זילות היותר גדולה המצווה בבנו היא כן. ועכשיו שאתה מבין שיש מצווה בבנו, קל וחומר לבנות, שיש יותר זילותה שיש מצווה לזון אותה. ועד הקטני בתו, הקמא שמנן דאפילו בתו, שיש יותר זילותה זה רק מצווה, חובה ליקה. וימא יתאם מרבי יוחנן עמברוקה, ואחי כמה, אינו חייב עם זונות ביתו ועדין לבנו, והוא עדין אפילו מצווה נמליקה. אז למה דיברנו על בנות? ואיידא דבנות לאחר מיתת אבי אין חובה. נתן לנמש שבחיי אביהם אינו חובה. עד כאן פירוש המשנה. אומר רבי לואה, אומר איש לוקיש, משום רבי יהודה בר חנינא. באושה התקינו, שיהא האדם זן את בניו ואת בנותיו כשהם קטנים. זאת אומרת, מדורייתא הוא לא חייב להזין אותם. באושה התקינו שיזין אותם. מה זה כשהם קטנים? אומר רש"י, עד שיביאו שערות. אושה זה הסנהדרין, שהייתה באחת הגלויות שלה. באושה. היבה יהיה להוא. הילכתא כברסי, כמו רבי לואי, או אין הילכתא כברסי. תושמע. כי הוועתו לקמי לרב יהודה, על אחד שלא רוצה לזון את בניו, אמר להוא, איך הוא מתנהג? ירוד ילדה והבני מטה שדיה. ירוד זה תנין. התנין הוליד תולדות והוא זורק אותם על בני העיר? אז מה אתה רואה שאין עליך כמו... רבי אלוהי כי רב יהודה רק היה עושה כל מיני טריקים לשכנע אותו אבל הוא לא היה מחייב אותו לזון כי הוועטו לקמא לרבחיס אמר לו כפולי עשית בציבורה תקפ... תהפכו איזה מכתשת ברחוב ושהוא יעמוד על זה וליקום ולימה שהוא יגיד בעצמו העורב באי הוא בא, מרחם על הבנים שלו הוא זן אותם והוא גברה לו באי בניהם הגמרא מתפלאת, מעורבה ביי בני וכתיב לבני עורב אשר יקראו, כי העורב לא זן את הגוזלות שלו, לא קשיא, או בחברה, כל עוד שהם לבנים, הוא לא מזהה אותם, הוא שונא אותם, הוא לא מאכיל אותם, או באוחמש, שהם כבר מקבלים את הצבע השחור, הוא מזהה אותם איתו ביחד והוא זן אותם. כי אבואתו דקמא לרובה ואמר לי, ניחא לך דמיד זה לבניך מצדקה? ובכל אופן, משלושת הדברים האלה רואים, שהמוראים רק היו משתכנעים, אבל לא קופים. ולא אמר הן אלא דלא עמיד. הוא לא אשים, אבל עמיד כפיל עליה על כורחי, זה לא קורה יותר גרוע מצדקה. כי עוד הרוב הקף יהיה לרב נתן ברמי ואפיק מיני ארבעה מעוזוזל לצדוקה. עוד מימרה, עומר רבי לואי עומר איש לוקיש. בירושה התקינו הכותב כל נכסיו לבניו. בחייו נתן את כל הנכסים מתנה לילדים. הוא ואשתו ניזונים מהם. מה תקיף לרב רב זיירה ואיטי מרב שמואל בר נחמני. גדולה מזו אמרו אלמנתו נזונת מנכסיו הוא ואשתו מבעיה מה הכוונה אלמנתו בוא נראה מיד. דשלח רבין באיגרתין מי שמת והניח אלמנה ובת אלמנתו נזונת מנכסיו זה עוד לא חידוש זה תנאי כתובה נישאת בת התחתנה עם בעל, עדיין אלמנתו נזונת מנכסיו מתה הבת, והרי הבעל עכשיו יורש את אשתו, את הבת הזאת. והבעל בנכסי אשתו הוא כמו לוקח, שאפשר היה להגיד, אלמנה לא גובה מנכסים משועבלים. בכל אופן, אמר רב יהודה, בן אחותו של רבי יוסי ברב חנינה, על ידי היה מעשה ואמרו, אלמנתו ניזונת מנכסיו. כי למרות שבאה בנכסי אשתו לוקח, אבל כיוון שהוא לא שילם על זה כסף, אז העמידו את זה כאילו זה ברשות הבת, והאלמנה ממשיכה לקבל מזונות. אז הוא ואשתו מבעיה? אומרת אמרה, יש בזה חידוש גדול, אפשר לחלק, למה? מה עוד את הימי התמוד דלי קלת טרח? האלמנה מיטרח בשבילה. לכן רבנן תיקנו שהיא תמשיך לאכול, אבל אחא שהוא נמצא, נטרח לדידי ולדידה שהוא ילך להתארגן עם מזונות בשבילו ובשביל אשתו. קומש מלון, רבי אלוהי אמר יש לו כי שמורשה התקינו שהוא כן מזון. יבא בא אלוהי יחס אכבוסי, אלוהי יחס אכבוסי. תרוש מה לרב חנינא ורב יונתן אבו קיימי. עתה הוא גחים ונשקל רב יונתן אקרי. אמר לרב חנינא, מה היה, מה הוא כל כך מעריך אותך? אמר לו, כותב נכסיו לבניו. הוא כתב לבנים שלו את הנכסים, ועשיתינו לזני, אני שכנעתי אותו לזון אותם. עשיתינו בדיבור. זאת אומרת, לומדים מכאן שמצד הדין הוא לא היה חייב לזון אותם. היא אמרת בשלמי לאו דינא, משום מה אחי עשינו, ולכן הוא גם כל כך הוקיר לו טובה. אלא היא אמרת, דינא, מצד הדין הוא צריך לזון אותם, עשינו באייה. מה החוכמה שהוא צריך לשכנע אותו, הוא היה כופה אותו וגמרנו. מוכח שאין הלכה כרבי לאי גם בדבר הזה. عادت کان داف ممتس